אז שלום לכל המאזינות והמאזינים שמניחות את הדעת, כלים ותובנות מעולמות הטק. שמי קורל כהן זולקוב, והיום האורחת שלנו היא דוקטור סילאית לזר. אז על מה אנחנו יכולים לדבר? כן, שלום סילאית, כיף מאוד לארח אותך כאן, אז אני אעשה מן הצגה קצרה, ואז אנחנו נתחיל כבר בשאלות המאוד מאוד מעניינות, שאני ממש רוצה, אני גם ממש מסוקרנת כבר לשמוע מה יש לך להגיד. אז סילאית, את בעצם עבדת בתעשייה בין התארים שלך, כלומר לא עשית מסלול ישיר לדוקטורט, משהו שהוא קצת שונה מהמרואיינות הקודמות שהיו לנו כאן. אז את בחרת לחזור לאקדמיה גם לדוקטורט וגם לפוסט דוקטורט, כשהרגשת שזה ייתן לך את המקפצה הטובה ביותר לתפקידים הבאים בתעשייה. ובאמת לאחר מכן את עבדת בחברת סטארט-אפ, בתור סמנכ"לית מחקר ופיתוח, Chief Scientific and Strategic Officer, CSO. את תספרי לנו תכף עוד יותר על הסטארט-אפ הזה, ומה שמאוד מעניין יהיה לשמוע, זה איך את תצליח להשאיר את החברה על הרגליים, גם לאחר טבח השביעי באוקטובר, שעד למשפחתך הייתם מפונים, וגם רבים מהעובדים הנוספים של החברה. זה מאוד מעניין לשמוע איך הצלחת והצלחתם לעשות את זה. וזאת הייתה הקדמה הקצרה מהצד שלי, ועכשיו רק את תספרי על עצמך, איך זה נשמע? וואי. בסדר, נשמע בסדר, תצטרכי לשאול אותי שאלות מנחות, אני לא אפצח פה בשביל זה אני כאן, מעולה. אז אנחנו כבר נתחיל. אז בעצם הקריירה המקצועית שלך סובבת סביב אגרונומיה. זה תחום שאת עבדת בו גם עם סיום התואר הראשון כבר, ואמרת לי שמדובר בתואר פרקטי, וזו אחת הסיבות שהחלטת לבחור בו. אז אני אשמח אם תספרי לנו למה התואר הזה נחשב פרקטי, ומה בכלל אגרונום עושה? אוקיי, אז קודם כל, למי שלא יודע, אגרונום זה מי שעוסק בחקלאות, יש מי שיגדיר את זה מהנדס חקלאות, יש כל מיני הגדרות מוזרות לאגרונום. תכלס יש אגרונומים שעוסקים בצמחים, יש אגרונומים שעוסקים בבעלי חיים. מעניין. יש הרבה מאוד מגמות בתוך אגרונומיה, כל בוגרי הפקולטה לחקלאות הם בעצם אגרונומים, חלקם מתעסקים בטיפוח של צמחים, אחרים מתעסקים בהגנת הצומח, טיפוח מציקים, כל מיני כאלה. יש באמת מגוון מאוד מאוד רחב, אבל זה הטייטל הכללי. עכשיו, אגרונום זו תעודה מקצועית. מעבר לתואר הראשון, התואר האקדמי, יש פנקס האגרונומים בישראל, כמו שיש פנקס המהנדסים או עורכי הדין או whatever. וזו תעודה שנדרשת. יש פשוט תפקידים ומשרות שדורשות שנושא המשרה יהיה אגרונום מורשה. הרבה מאוד עניינים רגולטוריים דורשים את זה. וזאת בעצם תעודה שמאפשרת לעבוד מיד אחרי התואר הראשון, בניגוד להרבה תארים ראשוניים אחרים. ולי זה היה מאוד חשוב. אני מגיעה ממשפחה שאף אחד לא למד באוניברסיטה. זה היה קצת מוזר הסיפור הזה, שאני מחליטה ללכת ללמוד ולא נכנסת לעבודה מיד. ואיך הם הרגישו עם זה? פרגנו לך במהלך הלימודים? כי את למדת ואז למדת עוד ולמדת עוד. לא, קודם כל זה לא שלמדתי למדתי ועבדתי. כבר באמצע התואר הראשון נכנסתי לעבודה. הדודים, המשפחה המורחבת, היו בשוק מהסיפור הזה שיש להם אקדמאית במשפחה. כל הזמן שאלו אותי, נו, מה קורה, מתי את מסיימת, איך זה קורה. ההורים שלי היו גאים מאוד. אחר כך גם אחי הגדול למד. הבנת, את חושבת שאת יותר נורמלי. את חושבת שאת נתת פה איזשהו פתח לך, לאחים שלך, לבני הדודים, למשפחה המורחבת, ככה לראות שגם אקדמיה זה מסלול אפשרי. כן, כנראה. אני משערת שהם היו עושים את זה גם בלעדיי, זה עניין של מה שקורה בעולם, אבל יצא שהייתי ראשונה. כן, ותגידי, סיפרת לי שההורים שלך עוסקים בחקלאות, נכון? כן, אני מגיעה ממשפחה חקלאית, גדלתי במשק חקלאי, זה היה לי מאוד מאוד טבעי ונורמלי ללמוד מדעי הצמח. מאז שאני זוכרת את עצמי, אני בפרדס של אבא או במכוורת, או אמא לא עסקה בחקלאות, אמא עסקה בגיל הרך, אבל גם אצלה זה היה
הגינה שלה וההתעסקות עם הצמחים הייתה מאוד מאוד נוכחת בבית. יפה. וזה עתידי. אז מקסים, אז אני שומעת פה שבעצם אמנם ההורים שלך לא למדו אגרונומיה באקדמיה או משהו כזה, אבל הם כן עסקו בצמחים וכן כנראה אהבה מאוד גדולה לאדמה, לצמח, לחי, אבא שלי היום הגיעה מורה המשפחה. לחקלאות המון שנים. וואו, מגניב ממש. אז יפה. אז אפשר להגיד שהייתה לך גם איזושהי דוגמה מהצד המשפחתי, לא בדיוק במסלול שאת צללת, אבל היה כאן איזשהו חיבור מאוד שורשי ועמוק. כיף לשמוע, מעניין מאוד. גם אצלי, לאבא שלי יש משק חקלאי, זה לא העיסוק המרכזי שלו, אבל אני גם מבינה את העניין, וזה מאוד מאוד כיף ללכת ולקטוף קצת פירות טריים מהעץ מהפרדס. אז זה מאוד נחמד. יפה. ותגידי, אם עכשיו המאזינות או המאזינים שלנו רוצים להיכנס ככה גם לתחום של אגטק או לתחום של אגרונומיה משהו בסגנון, את אומרת שכדאי שהם ילמדו פשוט כל תואר בפקולטה לחקלאות, יש עוד איזה שהם מסלולים, כיוונים שאפשר להיכנס, עם תואר בביולוגיה למשל אפשר איכשהו... זה מאוד תלוי מה רוצים לעשות. כדי להיות אגרונום חייבים ללמוד בפקולטה לחקלאות, אין בישראל מקום מסלול אחר אחר שנותן את זה. כדי לעסוק בצמחים לא חייבים להיות אגרונום, אבל זה סוג שונה של עבודה. חשוב לדעת שגם מי שעושה תואר בביולוגיה או תואר אחר מחוץ לפקולטה ומגיע לפקולטה לתואר שני, מקבל או מקבלת תעודת אגרונום, אבל בתור מעסיקה אני יכולה להגיד לכם המעסיקים לא מחשיבים אותם כאגרונום, האנשים האלה שלא באמת למדו אגרונומיה בתואר ראשון. הבנתי. אז המסלול שבאמת נחשב אגרונומיה זה המסלול של מדעי הצמח יותר. או מדעי הצמח, או הגנת הצומח, או קרקע ומים, או כאמור יש חוגים בתוך הפקולטה. מעניין מאוד, מעניין. אני לא הכרתי את הדברים האלה, תודה על השיתוף. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נדבר קצת על סוף התואר הראשון שלך. את כבר מיד התחלת לעבוד, כמו שאמרת, תכננת את זה, רציתי ללמוד תואר פרקטי, ואמרת לי שאת אמרת לי ככה, כן, התחלתי לעבוד בתעשייה. שאלתי אותך מה זה בתעשייה, אמרת לי במשתלה. שבדרך כלל שאנחנו אומרים תעשייה, אנחנו חושבים על כיוון אחר ממשתלה. אז אם תוכלי לספר לנו, לשתף אותנו, מה עושים במשתלה, שהוא קשור למחקר ופיתוח, שזאת עבודה כזאת מאוד מעניינת. צריך להבין שכשאני אומרת משתלה, אני לא מתייחסת חנויות שמוכרות צמחים בצידי הדרכים, או חנויות פרחים, או משהו כזה. משתלה זה בעצם משק חקלאי שמייצר חומר ריבוי צמחי. בהקשר שלנו זאת משתלה של גיאופיטים שמייצרת ומייצאת לחו"ל בצלים מופקעות של כל מיני צמחי נוי. ויש שם המון מו"פ, כי קודם כל אנחנו אחת המשתלות הגדולות בעולם לייצור פיאסטרום והצמח. מה שבמשתלה? סף. אוקיי. כן, זה שותפות בין קיבוץ סעד, שזה הקיבוץ שלי, לבין עזריאל אסף, שהוא אדם פרטי. אוקיי. ובעצם שם נכנסתי תוך כדי התואר, לא בניתי את התפקיד שם, לא היה שם אגרונום לפניי, לפחות לא בטייטל. והיה המון מחקר ופיתוח, כי בעצם היינו צריכים גם לייצר כל מיני ענפים חדשים בתוך המשתלה, גם להתגבר על כל מיני בעיות שהיו שם. אחד הגידולים המרכזיים שלנו, קנה אינדיקה, קנה הודית, נתקף בווירוס, מאוד מאוד אגרסיבי בכל העולם. וזה ענף שהיה מאוד מאוד גדול בענף הנוי בעולם, והוא התמוטט בבת אחת. והצלחנו לנקות אותו מווירוס, אחרי עבודת פיתוח מאוד מאוד מעמיקה ומשמעותית, וייצרנו מחדש, הרמנו מחדש את השוק העולמי של קנה אינדיקה. וואו, את יכולה לספר אולי טיפה איך פתרתם את הבעיה? איפה היה טמון הפתרון? בעצם היינו צריכים לפתח פרוטוקול לניקוי מווירוס בתרבית רקמה, אבל לא מספיק תרבית רקמה, היה צורך גם בטרמותרפיה, כדי להרוג את הווירוס בתוך המריסטמה, בתוך קודקוד הצמיחה. הצלחנו גם להבדיל, בעצם חשבנו שזה וירוס אחד, גילינו שזה 5. נהדר.
כן, חלקם עברו אינטגרציה לתוך הגנום, וואו. והעניינים. שיתפנו פעולה עם חוקרים וולקני ואחרים, שיתפנו פעולה עם מעבדות של תרביות רקמה, אחרי שכבר הצלחנו לייצר את החומר הנקי ויצרנו בית גרעין, אז רצינו לייצר במסה תרבית הרקמה, ובישראל זה עלה הרבה. ואז יצרנו קשר עם מעבדות, בהתחלה בהולנד ובמזרח הרחוק, וגם שם היינו צריכים לייצר בעצם פרוטוקול. כן, נשמע ממש תפקיד מחקרי ומעניין, ובשלב מסוים, תוך כדי שעבדת שם, החלטת גם ללמוד תואר שני, את יכולה לספר איך זה קרה? אז האמת שממש לא החלטתי לעשות תואר שני. אני אחרי התואר ראשון הייתי בטוחה שזהו, סיימתי עם האקדמיה, בניגוד לחבריי שנשארו לתואר שני. אבל תוך כדי העבודה במשתלה, התחלתי פרויקט גדול של יבוא של חומר ריבוי בהולנד, של יקינטונים וצבעונים וכל מיני כאלה. והייתי צריכה לפתח פרוטוקול להמרצה. איך אנחנו גורמים להם לפרוח בזמן המדויק שאנחנו רוצים, איך אנחנו משמרים אותם ככה שנוכל להתאים אותם לצרכים של השוק. וניסיתי להרים ניסוי, תפננתי ניסוי מאוד גדול כדי לפתח את הפרוטוקול הזה, וראיתי שזה מאוד מאוד רחב ועולות לי שאלות, והתלבטתי מה לעשות, בתוך המשתלה לא היה לי את מי לשאול, וזכרתי שחברים שלי למדו במהלך התואר הראשון קורס בגיאופיטים עם פרופסור ממכון וולקני, פרופסור רינה קמינצקי. אני לא לקחתי את הקורס כי הוא היה בשעות שלא התאימו לי, אני ילדתי ילדים תוך כדי התואר, אז לא יכולתי לקחת כל קורס שאני... גם על זה אנחנו קצת נדבר. גם מה שייחודי. כן, אז הרמתי טלפון לרינה, וסיפרתי לה, וביקשתי את הצטה, שאלתי אם היא יכולה לענות לי על כל מיני שאלות שהיו לי. ואמרה לי, תקשיבי, את מתארת לי ניסוי ברמה של מאסטר, בואי נעשה מזה מאסטר. אמרתי, אני לא רוצה מאסטר, מה לי ולמאסטר, אז סיימתי כבר. אמרתי, לא, בטח, את צריכה, ממילא את עושה את זה, מה אכפת לך גם שיהיה לך תואר שני? ואז שאלתי את עזריאל, את המנכ"ל שלנו של המשתלה, מה הוא אומר על זה שאני אעשה תוך כדי העבודה גם תואר שני. הוא מאוד בעד, יאללה, תעשי את זה, בטח, אין שום בעיה. וכך היה, ובעצם פתאום עשיתי מאסטר. עכשיו, באמת, מה שעניין אותי זה השאלה, בסדר? ועשינו את הניסויים והרמנו, היו דברים ממש מעניינים, וזה כמובן גם התרחב, וזה כבר היה מעבר לשאלה שהתחלתי איתה. אבל היה מענה לשאלה שהתחלתי איתה. היה מאוד מעניין. והיה גם מענה. מהנה? מענה לבעיה שהייתה רצית להתמודד עם הקינטונים. ברור. כן. כן. צ'יק צ'ק. זה באמת לא היה, פיתחנו פרוטוקול מדהים, ואחרי זה עוד לימדתי מגדלים אחרים, אחרי שאנחנו ירדנו מהענף הזה, בעצם הכנסנו ענף של עציצים פרוחים לארץ. איזה יופי, וואו. אז ככה בלי להתכוון, פתאום מצאת עצמך עושה תואר שני כדי לפתור איזושהי בעיה אמיתית שהתמודדת איתה, ואז גם הרחבת אותו לעוד ועוד דברים, ובסוף גם יצרת איזשהו תחום חדש ולימדת גם אגרונומים אחרים איך לעבוד. נשמע ממש כיף ומרתק, חוויה מצוינת. אוקיי, אז זאת אומרת במקום העבודה לא היה לך איזשהו מנטור פנימי, כלומר הייתה לך את המנחה שהייתה מבחוץ, והיא לא באמת הייתה מגיעה למשתלה שלכם לראות מה את עושה ודברים כאלה. אני חושבת שהיא מעולם לא הגיעה. אגב, היו לי שני מנחים. כן. הייתה לי רינה מוולקני ופרופסור יוסי ראיוב מהפקולטה לחקלאות. כן. שהוא מומחה להורמונים צמחיים, ובאיזשהו שלב הכנסנו גם שאלות של יותר מדע בסיסי, ולא רק השאלות האגרונומיות פרופר. אז התייעצנו עם טוב, והוא כבר פרס את חסותו, וגם נתן לי את המימון, כי בעצם לא הייתי זכאית למלגה, כי לא... כי את עובדת. כן. נכון. יפה, איזה כיף. זה היה מצוין. אז גם עבדת בחוץ, גם מימון מלא של הלימודים, שני מנחים זה כמובן גם עוד אנשים שאפשר ללמוד מהם,
מצוין, אני ממש שמחה. אני גם את התואר השני שלי עשיתי במקביל לעבודה בתעשייה, דיברנו על זה בפרק הראשון של העונה הראשונה, וזה באמת חוויה שהיא מאוד מעניינת, זה לפתור איזושהי בעיה אמיתית ממקום העבודה, זה איזושהי כזאת, מרגיש לי כמו איזושהי פריבילגיה כזו. בעיניי לעשות זה משהו המסלול האידיאלי, גם בתפקיד האחרון שלי הצעתי את זה לאחת הטכנאיות מחקר שלי, והיא עשתה? תואר שני. נו, לא, היא לא רצתה? אני לא רצתה. הבנתי. שזה אז היה אני מאוד גם, חזק. אז היה לנו שם פורום נשים כזה שהצעתי שניצור בו איזשהו מסלול, לקדם את העובדות את העובדות ואת העובדים בחברה, לעשות תארים מתקדמים במסגרת העבודה, וזה באמת קרה. אנשים נכנסו והצענו למין כזה פרויקט מלווה, עשינו איזשהו גיבוי מטעם הארגון עצמו, ואנשים עכשיו אני מקווה שממשיכים עם זה אחרי שעזבתי, אבל כן כן, היו שם איזה 5 חבר'ה. אז זה היה באמת מגניב. אז זה באמת כיף מאוד ככה להתקדם, בסוף הדברים האלה מקדמים אותנו. ובשלב מסוים כן חשבתי ללמוד דוקטורט, יכולה לספר, אז פה זה כן הייתה בחירה ממש שלך, תוכלי לספר אולי? כן, זמן מה אחרי התואר השני, במהלך התואר השני נולדו לי עוד 2 ילדים. רגע, אז אולי לפני כן נעצור רגע ונדבר על זה. אוקיי. מהיכרותי, מהחיים הסטודנטיאליים, במהלך התואר הראשון והשני, היו מעט, במיוחד בתואר הראשון היו מעט מאוד סטודנטיות שהיו בהיריון או אימהות, וכמובן גם סטודנטים, ורציתי לשאול אותך, אז איך, אם יש לך איזשהו טיפ לתת ככה לסטודנטים וסטודנטיות שנמצאים בתואר ראשון וכן מאוד רוצים להקים משפחה, אולי יש לך איזשהו טיפ להגיד להם איך לגרום לזה לקרות, או אפילו להכין לאיזה קושי ספציפי שצריך לחשוב עליו? תראי, אצלנו, כשאני עשיתי את התואר הראשון לפני 26 שנים, זה באמת היה מאוד לא נפוץ. כן. אני חושבת שהייתי יחידה. אבל היום, כאילו, אני מסתובבת בפקולטה לא מעט. כן. מזמינים אותי לכל מיני פאנלים כאלה מקצועיים של מה אגרונום עושה ואיך מסתדרים. ועולות השאלות האלה, כי אנשים כבר יותר, זה כנראה הפך להיות יותר נפוץ. דבר מאוד חשוב להבין, זה שילדים זה אף פעם לא נוח. זה אף פעם לא מסתדר. בשום שלב בחיים זה לא יופי, נשב ויהיו ילדים, ואפשר לקחת הפסקה מהחיים בכמה שנים, והכל יהיה זה. אם מתייחסים אליהם כחלק טבעי מהחיים, כמו כל אתגר אחר, אז זה קורה, וזה טבעי, הילדים מאוד עזרו לי בסופו של דבר בכל מיני מחקרים שעשיתי ובלקחת את העולם בפרופורציה, את הלימודים. וואו. אני כן יודעת להגיד שכנראה שאם לא הייתי עם 4 ילדים, או אם לא היו לי 2 בתואר הראשון, כנראה הייתי מסיימת אותו בהצטיינות, כמו שאני רגילה, ולא סיימתי אותו בהצטיינות, הייתה חסרה לי 0.5 נקודה. וואו. וזה מאוד מאוד ציער אותי בזמן אמת, אבל מצד שני גם בחרתי לא לעשות מועדי ב' כדי לשפר את הציון שיאפשר לי כן להיות מצטיינת, כי באמת הבנתי שיש דברים יותר חשובים בחיים. כן. הבנתי אותך. כן, אני בתור סטודנטית לתואר ראשון היה לי מאוד חשוב להיות מצטיינת, ועשיתי הרבה מועדי ב' כדי לעשות את זה, ובסוף קיבלתי. אבל באמת אני יכולה להבין, כן, שיש עוד אילוצים אחרים בחיים, לי לא היה את האילוץ הזה, אז יכולתי לאפשר לעצמי לעשות באמת מועדי ב' וללמוד עוד ועוד ועוד. אז אני לגמרי מבינה, וחצי נקודה זה משהו קטנה, בשבילי את מצטיינת. לא, היום אני אוכל להסתכל על זה בחיוך, וזה, יכול להיות שאם לא הייתי ממשיכה לתואר שני מצוין, ודוקטורט מדהים וכולי, אז אולי הייתי עדיין מצטערת על זה, אבל... כן, יפה. מעולה, ממש כיף לשמוע. מצוין, אז רציתי לשאול לגבי הדוקטורט, אז באיזה שלב החלטת ללמוד אותו, ולמה? אז אחרי התואר השני, איזה שנה אחר כך, סיימתי באותה משתלה שבה עבדתי 10 עשור, ועברתי למשתלה אחרת, ותוך כדי חיפוש העבודה וגם תוך כדי עבודה הבנתי שהעולם שלי, העולם המקצועי שלי חסום בזה שאין לי דוקטורט, ואני יכולה להשתלב בתפקידים נחמדים, אפילו מופי, אבל ברמה בסיסית מאוד.
ואם אני רוצה להתקדם למקום יותר בכיר בתוך עולם המחקר בתעשיית האגריטק, אני צריכה דוקטורט. הבנתי אותך. וכך היה. וכבר לא אמרתי לעצמי, לא, למה אני לא אחזור לאקדמיה. וזהו, זה משפט שכבר לא יכולת להגיד יותר. כן. מעולה. ואת הדוקטורט את למדת באוניברסיטת בן גוריון, ושם את חשבת לעבוד גם תוך כדי, או איך זה עבד שם? היית לגמרי במחקר? אני הייתי בטוחה כשחשבתי לעשות דוקטורט, הייתי בטוחה שאני אעשה אותו תוך כדי עבודה, בדיוק כמו שעשיתי את התואר השני. כן. אבל בבן גוריון הבהירו לי שזה לא עובד יחד, ואני צריכה להקדיש את כל זמני למחקר. זה מאוד התחיץ אותי. כן. לא ידעתי כאילו 4 שנים להתנתק, מה זה יעשה לי לקורות חיים, מה זה יעשה את יודעת, הרציפות וההמשכיות בתוך שוק התעסוקה. כן. והאיש שלי בדיוק סיים עבודה, וכאילו כלכלית לא ידעתי איך נעשה את זה, ועם 4 ילדים. לגמרי. קטנים ומלאים בהוצאות, של חינוך ודברים אחרים. כן. אבל החלטתי לקפוץ למים, ועשיתי זאת, וזה היה אחת ההחלטות הטובות והנבונות שעשיתי בחיי. באמת? תוכלי לשתף? למה את אומרת את זה? זה גם פתח את הדלתות שכיוונת אליהם? אולי גם משהו נוסף? זה גם פתח לי את הדלתות, זה גם לימד אותי שוב, כאילו דברים שנראים מאתגרים ומלחיצים, הם באמת נראים מאתגרים ומלחיצים, זה לא סתם, אבל אפשר להתגבר על זה, זה עוד מדרגה שצריך לטפס עליה, זה קצת קשה הטיפוס, אבל ברגע שטיפסת ואת כבר נמצאת שם, אז המדרגה, כמו כל מדרגה אחרת, וגם היה לי ממש כיף. באמת? העולם המחקרי בדוקטורט היה שונה מהמאסטר, כי זה לא כמו שעשיתי באמת משהו תוך כדי עבודה, ובאמת הקדשתי את כל זמני המחקר. זה היה מאוד משמעותי וגם פורץ דרך, והגענו לתוצאות מאוד מאוד מעניינות, והייתי צריכה להתווכח עם העולם המדעי ולשכנע אותו שהתוצאות שלי הן אמיתיות, וכאילו אז הן היו כל כך טובות שאת אומרת, הן היו כל כך חדשניות שהיו כל מיני ספקות. כן, כן, היו המון ספקות, ואחד הדברים המדהימים שקרו לי במהלך הדוקטורט זה שהכנס הבינלאומי הראשון שהשתתפתי בו היה בסין, והצגתי בו את הממצאים שלי, וממש חששתי שיצלבו אותי, כי באמת ערערתי שם על כל האקסיומות בקשר לשושן, בקשר לצמח שאותו חקרתי, אבל רינה קמינצקי, אותה פרופסור רינה קמינצקי שהיא מצאתה אותי בתואר, היא חוקרת גיאופיטים בעלת שם בינלאומי, אחת החוקרות הכי חשובות בעולם בתחום הזה, והיא בהרצאת הפתיחה של הכנס סיפרה לכולם שחברה שלה, הגדירה אותי חברה שלה, משתתפת בכנס, והיא הולכת להציג משהו פורץ דרך מדהים, מרתק, כולם מוזמנים להרצאה המדהימה שלי, שלה, כאילו שלי. ואני ישבתי שם וכזה. וואי, זה מטורף. והיא פשוט פתחה לי את הדלת, ואחרי ההקדמה הזו כבר לא התייחסו אליי בתור איזה משוגעת, לא יודעת, המציאה המצאות, כי רינה אמרה שזה... ועליה סומכים, מכירים אותה. יפה, איזה כיף, וואי, מדהים. עוד משהו ככה שיצא מהתואר השני. החברות עם רינה. לגמרי, וואו. יפה, וואי. נשמע באמת חוויה מטורפת, ועוד בסין, מדינה זרה שמאוד שונה מישראל, שזה הכנס הראשון הבינלאומי שאת מציגה בו, זה עוד יותר מאתגר לדעתי מאשר להציג נגיד בכנס באירופה, מעניין מאוד. מבחינתי כל חול זה היה מאתגר, זה היה הכנס הראשון שלי, לא ידעתי למה לצפות ולא זה, אז האמת שכתבתי צבא, הייתי בטוחה שאני לא אחזור מסין. וואו. כן. מעניין ממש. כן.
אנחנו מאוד שמחים לשמוע שחזר. תודה. מקסים, ותגידי, זה גם שינה את דעתך ככה על עולם האקדמיה? את שוקלת לחזור לאקדמיה בשלב מסוים? כן, האמת שבימים אלה ממש אני מתמודדת על משרת PI במכון וולקני, וואו, ויכול להיות שזה יקרה. Who knows? מקסים. איזה מדהים. מי בוגרת תואר ראשון שאמרה אני לא אחזור לאקדמיה, למי שממש כבר עשתה פוסט דוקטורט ומתמודדת למשרות באקדמיה ממש. יפה. אבל בין לבין, את עבדת גם בסטארט-אפ שעוסק בקנאביס, תכף תספרי לנו בדיוק מה. שם הסטארט-אפ הוא RCK. אז אם תוכלי לפרט, את הובלת שם את כל תחום המחקר והפיתוח, סיפרת לי שניהלת 3 צוותי מחקר ופיתוח, ושאת כל זה עשיתם ממש בפרוץ המלחמה, מיד אחרי טבח 7 באוקטובר, כשאת פונית מביתך, והרבה מאוד מהעובדים היו במילואים, או מפונים, והיה ממש המון אתגרים, ובכל זאת הצלחת לייצב את החברה, את והקולגות שלך, אם תוכלי לספר, מה עשית שמה, ואיך התמודדת עם האתגר הענק הזה של מחזור אדיר בכוח אדם? רגע, אז נתחיל בזה שנכנסתי לשם כבר ב-21, לא אוקיי. ישר למלחמה. הבנתי. ונכנסתי לשם אחרי הפוסט, כן. וביקשו ממני להקים בעצם את מחלקת מחקר וחדשנות שלא הייתה שם. הסטארט-אפ הזה, החזון שלו היה לפתח זרעי מכלוא לקנאביס, בעצם לעשות מהפכה בעולם הקנאביס, שעד אז הריבוי שלו היה ריבוי וגטטיבי עם איחורים ושתילים. את יכולה לספר אז מה ההבדל בין האיחורים והשתילים לבין זרעי מכלוא? כן, איחור זה בעצם שיבוט. כשאני לוקחת ענף קטן מהצמח ומשרישה אותו, כמו שרבים מאיתנו עושים בגינה, אני בעצם משבטת את הצמח. אני מייצרת צמח שהוא בדיוק אותו דבר כמו הצמח שממנו לקחתי את הענף הזה, את האיחור. זרעים באופן טבעי זה ריבוי מיני, ובדיוק כמו שארבעת הילדים שלי שונים אחד מהשני, כי יש להם תכונות מאבא שלהם ומאמא שלהם, אבל ממני הבת שלי קיבלה צבע העיניים, אבל מאבא שלה היא קיבלה את האף, וילד אחר קיבל ממני את הגומות, ומאבא שלו קיבל, לא יודע, כאילו, בסדר, זה באופן טבעי, כולנו מכירים את זה. נכון. לחקלאים, מבחינתם, הם לא יכולים שפתאום יהיה להם בתוך החלקה המון תכונות שונות. הם רוצים שכל הצמחים שהם מגדלים יראו אותו דבר, ייתנו את אותם תוצאות, מונוקולטורה. ולכן הריבוי הווגטטיבי עם איחורים נותן לנו מונוקולטורה. כל הצמחים הם אותו דבר, כי הם שיבוט. כדי לייצר זרעי מכלוא, וזה דבר שקיים בחקלאות, כל העגבניות שאנחנו מכירים מגיעים מזרעים, תירס, פלפלים, הרבה. כדי לעשות את זה אנחנו בעצם מייצרים הורים שהם הומוזיגוטים. זה אומר שכל העותקים שיש להם בתכונה מסוימת הם זהים. ואז הם יכולים להוריש לילד שלהם רק תכונה אחת ספציפית. הם לא יכולים, אני יכולה להוריש לילדים שלי עיניים חומות שקיבלתי מאבא שלי, וגם עיניים בהירות שקיבלתי מאמא שלי. לא רואים עליהן עיניים חומות, אבל יש לי את היכולת להוריש גם עיניים בהירות. בסדר? אם הייתי הומוזיגוטית, היו לי רק עותקים של עיניים או כהות או בהירות. כן. אז בעצם מה שאנחנו עושים כדי לייצר זרעי מכלוא, אנחנו מייצבים את ההורים, אנחנו הופכים אותם להומוזיגוטים באופן שיש להם את אותה תכונה, ואז כל הצאצאים יוצאים בדיוק אותו דבר. זה דבר שדורש 7 דורות של החלאות עצמיות, ואז אנחנו נכנסים לניווט בשירות, ואז הם לא יודעים לייצר זרעים, ויש המון אתגרים בדרך. וקנאביס, בגלל שהוא צמח דו-ביתי, יש לו זכר ונקבה, זה מגדיל עוד יותר את השונות ואת הקושי בתוך הדבר. זה היה מאוד מאתגר. המחלקת מחקר וחדשנות פעלה במקביל למחלקת הטיפוח, ואחרי 1.5 שנה בעצם הפכתי למדענית הראשית, ל-CSO, ואז קיבלתי חוץ ממחלקת מחקר וחדשנות, לקחתי גם על מחלקת טיפוח וקיבלתי גם את מחלקת גידול וריבוי, שזאת המחלקה המסחרית של החברה.
מעניין. בתוך מחלקת מחקר וחדשנות היו לנו 3 מעבדות מחקר. כשאני הגדרתי מראש שאני נכנסת למקום הזה, לסטארט-אפ הזה, לא ידעתי שזה סטארט-אפ, לא הבנתי בכלל שזה סטארט-אפ, זה לא יציב. לא הייתי נכנסת למקום לא יציב, אם הייתי יודעת מה זה אומר. אבל כשנכנסתי הגדרתי שהמעבדות שלי הן גם מעבדות מדעיות על אמת, כמו באקדמיה, ואנחנו עושות גם מחקרים מדעיים ומפרסמות מאמרים והולכות לפרסים ומציגות, וגם נותנות שירות בעצם למחלקות האחרות, וזה היה שילוב יפהפה. קודם כל אני רוצה רגע להתמקד בזה, את הצבת איזשהו תנאי לחברה, אמרת, מעולה, אני אקדם פה את כל המחקר והפיתוח והחדשנות, מה שצריך, אבל אני גם רוצה שנהיה פה בסטנדרטים מדעיים, מה שאני התרגלתי מהאקדמיה, מאוד חשוב לי שכן לפרסם ולהציג ולהיות בקשר עם הקהילה המחקרית, ואיך הם קיבלו את זה בהתחלה? מיד הייתה... הם יצרו אותי. כן, הבנתי. הם יצרו בשבילי את המשרה הזאת, זאת לא משרה שהייתה קיימת. אז בדיעבד אני מבינה כמה זה חריג, אני פשוט אמרתי זה מה שאני רוצה, זה מה שאני אמצא, כאילו לא הבנתי שזה חריג. איזה כיף. זה דורש שיתוף פעולה, באמת התפקיד שם היה חריג ומדהים, והלוואי על כולנו. לי ממש שמחה לשמוע שככה את מספרת עכשיו וכולך עם חיוך, חלק מהמאזינים שומעים אותנו בנסיעה ולא רואים את הוידאו ולא רואים כמה את מספרת על זה עם ניצוץ בעיניים וחיוך ענק, ונראה שאת באמת מאוד נהנית ושזה ממש חוויה מרתקת. וכן, ואז אחרי 2 בעצם אז נכנסנו למלחמה, ולא הפקרתם את החברה, המשכתם להחזיק אותה בידיים, למרות ששוב, אתם, איפה הייתם? אתם לא הייתם בקיבוץ סעד, איפה הסטארט-אפ היה? החברה יושבת בקיבוץ רוחמה. קיבוץ רוחמה זה לא צמוד לגבול כמו סעד, סעד למי שלא יודע נמצאת מול כפר עזה, בין נחל עוז לכפר עזה. המחבלים לא חדרו אלינו, אבל היינו בתוך זה. בתוך הפוגרום, מסביבנו היה הפוגרום. ורבים מעובדי החברה חיו בקיבוצים ובסדרות וחוו דברים קשים. כן. אז חלק גדול מאיתנו פונה לאילת, לים המלח, להרצליה, באמת התפזרנו על כל הארץ. חלק אחר גויס למילואים, כן. ונשארו בערך 30% מהכוח אדם. וואו. כן, זה היה אתגר מאוד, כאילו מעבר לאתגר הנפשי של להתמודד עם מה שקרה לנו, היה ברור שאם אני לא אתעשת ואפעל, אז לא תהיה חברה ולא יהיו צמחים, כי הם היו שתולים במצע מנותק, וצריך לטפל בהם. לגמרי, אי אפשר מרחוק. זה יצורים חיים. אפשר איזה יומיים, לא מעבר. אז המשפחה שלי פונתה לים המלח, אני בהתחלה נשארתי בקיבוץ. האיש שלי היה בצו 8 פה בגזרה, ואני נשארתי לתמוך בו, הצוות שלו גר אצלנו בבית, חייבים. וואו. ואחרי שבוע הצבא הכריח אותי לצאת, ואז נסעתי לים המלח, הצטרפתי לילדים. הילדים הגדולים שלי גם היו כבר בצבא, אבל הצעירים היו תיכוניסטים. ונסעתי מים המלח לרוחמה, 2-3 בשבוע, הייתי צריכה לגייס צוות חדש, צוות חירום, ובגלל הרגולציה, בגלל שזה קנאביס, זה היה מסובך, היינו צריכים לעשות כל מיני הדרכות בזק כאלה, וללמד ולגזום ולטפל, וכן, אני סמנכ"לית, אבל גזמתי 5 שעות ברצף, וכשלא היה לי צוות, אז הבאתי איתי את הילדים, את התיכוניסטים שיבואו לעזור לי. יואו, את יכולה לספר על זה? כן. הבאתי את הילדים. לא, האמת שגם פה היה עניין רגולטורי, כי בגלל שזה קנאביס, אסור לאנשים מתחת לגיל 18 להיכנס בכלל לחווה.
וואו. וכן, אז קיבלתי אישור מיוחד להכניס אותם, והם ביצעו מדידות עבור ניסויים, והם גזמו קצת, ועזרו לי, כמו שהם עזרו לי גם בדוקטורט, או כמו שהם עזרו לי, כן, חלק מהחיים. יואו, איזה יופי, איזה כיף זה. ממש, כן, מתוקים. ממש, זה גם נתן להם, אני חושבת, משהו לעשות במקום לשבת ולבכות ולפחד. לגמרי. זו הייתה תקופה קשה. וואי. לגמרי, קשה אפילו לדמיין מה עבר עליכם שמה. בכל אופן, אז אני בטוחה שהם הרגישו משמעותיים, ושזה נתן להם המון כוח ככה גם לעזור לאמא, גם לעשות משהו כזה מעשי ומעניין, אז ממש כיף ככה לשמוע. ועוד קנאביס. אני בטוחה שזה מאוד ריגש אותם ספציפית ילדים בתיכון. זה מאוד ריגש אותם. כן? טוב, זה מעניין. אין, התיכוניסטים של היום. מצחיק, ומישהו מהם עכשיו פנה לתחום, רגע, עוד משהו מעניין ששכחתי ככה לשאול אותך קודם. את אמרת גם שהמשפחה שלך, את הראשונה האקדמית שהייתה במשפחה, ואת למדת באקדמיה, והילדים גם את אומרת עזרו לך קצת במהלך הדוקטורט והלימודים וכל מיני דברים כאלה, וסיפרת לי גם שהבת שלך היא למדה את התואר הראשון שלה תוך כדי התיכון, כלומר אקדמיזטורית, ועכשיו היא גם בצבא בקבע, אז אני חושבת שאפילו לקחה את זה אפילו one step forward. כן. האמת שלעשות תואר ראשון בתיכון זה מאוד הגיוני בעיניי, זה ניצול טוב של הזמן. היא הייתה במסגרת כזאת, באולפנה, שזה חלק מתוכנית הלימודים. כן? את אומרת הרבה מהחברות שלה גם הלכו ללמוד? כן, כל הכיתה שלה. וככה זה חלק באמת? לימודים. מה, אבל כמה קורסים? את אומרת שהיא ממש למדה תואר ראשון במדעי המחשב. כל התואר, כן. כן. זה חלק מהמערכת. הם עושים את זה במקביל ללימודים, הם נשארו עוד שנה אחרי י"ב כדי לסיים, דחו את השירות בשנה. והם התגייסו לצבא. עם התואר הזה, לתפקידים מאוד מעניינים. ממש מדהים, זאת אפשרות שאני חושבת שאולי נמצאת לחלק מהאנשים ככה, בחלק האחורי של הראש, לא לגמרי יודעים שהיא קיימת, אז הנה, אז זה גם אפשרות, שתלמידים ילמדו כבר את התואר הראשון, תוך כדי בית הספר כמובן, ולאחר מכן זה גם יכול לשרת אותנו בצבא, לשרת אותם ואת המדינה. אני בעיקר, דיברנו על פרקטיות, כן. אז אני זכרתי כמה היה לי קשה לשלב בהתחלה את הלידות עם הלימודים. כן. ואמרתי, איזה יופי, יכולה לעשות את תואר ראשון תוך כדי התיכון. היא לא תהיה בהיריון בתיכון. כן. בתקווה גדולה. ואז יהיה לה הרבה יותר קל בחיים, כשהיא תקים משפחה. הנה, היא התארסה לפני חודש. יפה, מזל טוב. ואיזה כיף, היא לא צריכה לעשות עכשיו תואר ראשון. אם היא תרצה, היא תעשה תואר שני, אבל... נכון. בסדר, זה מאוד מקל על החיים. לגמרי. איזה כיף לשמוע. מקסים. אז ממש כיף. במיוחד משמח לשמוע איך ככה ילדים גם לקחו חלק פעיל במה שאת עושה. היה לנו גם בפרק 8 בעונה הקודמת, ראיינתי את דוקטור נעמה חריט, שגם היא עבדה על הרי געש, ואחד הילדים שלה כשהוא היה ממש צעיר, בין פחות מ10 אם אני זוכרת נכון, אז היה לעשות ניסויים בלא הר געש. שזה מאוד מאוד כיף לשמוע ככה איך ככה מדעניות רציניות כמותכן משלבות את העשייה עם הילדים, כמובן מתוך צורך, כשלא היו יותר מדי ברירות, אבל אני בטוחה שזה תורם המון לילדים גם. תשמעי, בתואר השני ילדתי את הבן השלישי שלי די בתחילת התואר, וביום שחזרתי מבית החולים לקחתי אותו איתי לחממה, כי הייתי צריכה לעשות מדידות. כן. חלק מהחיים, אין כן. הוא לא סתם ירבוט שם לרצפה ויעשה משהו, הוא כבר ישתף פעולה. הוא היה בין 3 ימים, אבל כן. אוקיי, וואו. תינוק בין 3 ימים, תקשיבי, באמת שאת משהו מיוחד, מקסים, זה נותן הרבה השראה. אהבתי. אוקיי, בואי, לגבי הקנאביס, רציתי לשאול אותך, מה היה האתגר הגדול במיוחד שם? את אומרת, זה בעיקר היה שזה היה צמח שיש לו רבייה מינית, או שזה היה איזשהו גידול יחסית חדש בארץ?
לא, תשמעי, זה היה החזון שלנו, והוא היה מאתגר. אתגרים היו אתגרים כמו כל צמח אחר, אתגרים של הגנת הצומח, אתגרים של, טוב, המון אתגרים של רגולציה, שזה כן. ייחודי לקנאביס. נכון, זה בהחלט ייחודי. נכון. יש לנו 2 רגולטורים על הראש, גם משרד הבריאות, היחידה לקנאביס רפואי, וגם משרד החקלאות, כי אנחנו רוצים לייצא את חומר הריבוי שאנחנו מייצרים. הבנתי את זה. ובעצם ייצרנו משהו שלא קיים בעולם, תראה נפלוא של קנאביס, והיינו צריכים שוב לפתח פרוטוקולים חדשים, כן, ואז בעצם עשינו כל מיני המרות מגידולים חקלאיים אחרים, דברים מאוד מעניינים. באמת יש ממש צמחים זה הדבר. ממליצה בחום. ממליצה בחום. איזה כיף. את יכולה לספר לנו משהו מעניין על קנאביס שכנראה אנחנו לא יודעים? וואי, יש משהו שאתם כן יודעים. כנראה שלא. קנאביס הוא צמח ככל הצמחים, ויש לו המון חומרים פעילים, וכשאני נכנסתי לתחום הייתי בטוחה שבגלל שיש לו כל כך הרבה חומרים פעילים, אני לא צריך להתעסק עם חרקים, כי הוא בטח דוחה אותם עם כל החומרים האלה, זה בטח רעל. אז לא, זה ממש לא מזיז להם. הבנתי. לחרקים אין רצפטורים בקנבינואידים, בניגוד ליונקים, בניגוד לעופות, לחרקים אין, זה לא מעניין אותם, הם תוקפים את הקנאביס. זה מה שקוף להם מבחינתם, זה צמח, לכל דבר, לא רעי, לא מסוכן, לא משפיע עליהם, מהבחינה הזאת. אוקיי, מעניין, זה בהחלט היה אנקדוטה מעניינת על החרקים. עכשיו, עוד משהו מעניין לגבייך, סילית, זה שאת גם משוררת אמיתית, לא רק שכותבת למגירה, בניגוד אליי למשל, אז אולי תוכלי לשתף אותנו באיזשהו שיר שכתבת, שגם קשור לעבודה שלך, לצמחים. כן, אני יכולה. הוצאתי לאור 3 ספרי שירה. וואו. הספר השני, שגם זכה בפרס אורי צבי בלינדר, בשירה העברית, הוא באמת מכיל המון בוטניקה ומדעי הצמח, עד כדי כך שהעורך שלי, ואורי מנור, ממש ביקש שאני אכניס הסברים למונחים שאני משתמשת בהם בשירה. אז בתוך הספר יש ממש מקרא כזה. אינדקס קטן. אני אקריא שיר מתוך הספר הזה, קוראים לו לקרוא שירה של אדם קרוב. אני לא רוצה לדבר על זה, אני רק אקריא את השיר. אוקיי, את רוצה רק להקריא, בסדר גמור, אנחנו ניקח את זה לאן שאנחנו, כל אחד בדמיונו. את רוצה שאני אשתף מסך, שתוכל לראות את המילים? אני חושבת שתקריאי לנו זה. אוקיי. כמו בתום קורס בסיסי בפיזיולוגיה של הצמח, את עדיין נהנית מטעם הפרי, מצבע הפרח, מהריח, ממשיכה להתפעל מהאופן שבו השמש חודרת את הטרף ומשקיפה את פניו. מקסם הסתרבות הקנקנות, מסידור הזרעים על הקלח, מפשטות היופי במרחב. אבל אינך יכולה שלא לחשוב על המנגנונים הסבוכים, על תלות הצמיחה בעונות, על רדיקלים חופשיים, מטאבוליטים בתהליכים, מעקות שונות. וואו, כן, זה היה מאוד מדעי, וגם כמובן כל אחד ואחד מאיתנו יכול לקחת את זה לכיוון שלו, איפה זה פוגש אותנו בעולם האישי. יפה, מקסים מאוד. איך קוראים לספר השני? השני, והעולם במסלולו הנודע. יפה מאוד. כן, לראשון קוראים רקמת הניתוק, שזה ממש מונח צמחולוגי קלאסי. העורכת נורא התלהבה ממנו, זה מונח מדעי, מה קורה? לא, כן, כי זה נשמע מאוד ספרותי גם. זהו, בדיעבד, הבנתי שזה. אני לא, גם לשירה באתי בלי יומרות, לא תכננתי להוציא לאור ספר, לא, זה קרה כמעט בטעות. הבנתי אותך, יפה. אז מה, יש לך אולי איזה מסר להגיד למאזינות ומאזינים, שאולי הם עוסקים במדע והנדסה, והם קצת חוששים גם לשלב אומנות עם החיים שלהם, כי אומרים, לא, זה לא בדיוק אני מהנדסת, אני מדענית,
מי שחושש, כנראה שזה לא בוער בו. כאילו אין פה, או שזה קיים או שזה לא. אני לא חושבת שיש חלוקה כזו דיכוטומית של אנשים ריאליים ואנשים הומניים. גם אני לא. החיים שלנו הם רצף, כמו במיניות, כמו בדתיות, כמו בהמון דברים. אז גם בדברים האלה יש אנשים שהם מאוד מאוד בקצה מסוים, ואנשים אחרים נמצאים על הרצף, וזה טבעי, נורמלי, בריא. בקיצור, להרגיש נורמליים. לעשו מה שבא לכם. לעשות מה שרוצים, לכו תדעו, אולי אפילו באמת יצא מזה ספר שיזכה בפרס. זה יכול לקרות. יפה מאוד. יפה. סיפרת לי בשיחה המקדימה שלנו שבאופן כללי בנגב המערבי יש חיבור יחסית חזק לחקלאות ולצמח. יכולים לספר על זה? כן, הנגב המערבי הוא נחשב אסם התבואה של ישראל. אתם יכולים לראות מאחורי שדות חיטה, אלה פתרונות רוחמה, אחד המקומות היפים בעולם. רוב התבואה של ישראל מגיעה מהנגב המערבי. באופן כללי הפריפריה של ישראל היא כוללת הרבה מאוד שטחים לא מיושבים ולכן חקלאיים. ההתיישבות העובדת התיישבה בפריפריה כדי להגן על הגבולות. וזה מאוד טבעי, כאילו כאן לעסוק בחקלאות זה קלאסי, אין פה, לאגרונומים יש מלא עבודה פה. יפה, בדיוק, אז חבר'ה שככה הסתקרנו, אפשר ללמוד להיות אגרונומים ואז לעבור לנגב המערבי, אולי אפילו להקים סטארט-אפ. אפשר גם לעבוד בחקלאות בלי להיות אגרונומים. האיש שלי הוא חקלאי, הוא גדשניק, והוא לא למד אגרונומיה, בסדר. מעולה. יש כמה דרכים ככה לעסוק בצמחייה שלנו. יפה מאוד, אז סילית, אנחנו הגענו לסיום הפרק, הבאמת מאוד מעניין הזה. אז אני רק אשאל אם יש לך איזשהו טיפ לתת לחוקרות וחוקרים בתחילת דרכם? או משהו אחר שתרצי להוסיף ולחדד שלא דיברנו עליו? בעיקר אני רוצה להגיד לסטודנטים בתחילת דרכם, שינשמו עמוק. יש שלבים קשים בחיים. לפעמים בהתחלה נראה לנו שהדרך לעולם לא תגיע לסופה. אבל בדרך כלל זה כן מגיע. לגמרי. ובעיניי הטיפ החשוב לחיים זה שאנחנו לא צריכים לסבול. אנחנו צריכים ליהנות ממה שאנחנו עושים. אנחנו צריכים לבחור עבודה שיהיה לנו כיף לקום בבוקר ולעשות אותה, ושאנחנו לא נרגיש שאנחנו עובדים. אני כל כך נהנית לעבוד עם הצמחים, ואלה החיים שלי, אני לא מרגישה, כאילו משלמים לי על הכיף שלי. זה באמת, נראה לי מה שבאמת כל אחד ואחת מאיתנו צריכים לשאוף אליו, לחפש עבודה שבאמת תעניין אותנו ויהיה לנו כיף להגיע אליה ולעסוק בה. בפעמים זה מבחינת העשייה, במקרים מסוימים זה גם מבחינת ההון האנושי שעובד איתנו, שעושה לנו ככה את הכיף, וכמו שאת אומרת, לא צריך לסבול. וגם זה שמשהו קל, זה לא אומר שהוא לא טוב. כאילו אם משהו קל לנו, יופי, אז תעמיקו בו. זה שזה קל לכם, זה אומר שאתם מתחברים לדבר הזה, אתם יכולים להיות מעולים בדבר הזה, אם קל לכם. לא צריך ללכת לחפש את הקושי. תהיו הכי טובים שאפשר. האמת שזה מסר מאוד חזק, שלפעמים אני אומרת שחבל שאני לא שמעתי אותו ככה מאיזה מנטורית שהייתי אולי מיד אחרי הצבא. לפעמים זה יכול להקל על דברים, לחשוב לכיוון הזה. זה יפה מאוד, מסר באמת חשוב. קבלי עכשיו, יש לי המון שנים בחיי. בהחלט, לגמרי. אז תודה רבה סילית, זה באמת היה פרק מרתק, ותודה לכם ולכן המאזינות והמאזינים שלנו. אז להתראות. ביי ביי.